אהלן חברים, שמי אורן ביטרמן, אני יועץ פיננסי ומלווה אנשים ליצירת פתרונות לחופש כלכלי והמראה פיננסית. אני רוצה להמליץ לכם בסרטון הזה על עמית אופיר. עמית באמת בחור מדהים, אני איתו בערך חודש, משהו כזה, ואני יכול להגיד לכם, אחרי שבוע, שבוע אחד בלבד, כבר מכרנו את עסקת הפרימיום הראשונה. מאז זרמו עוד כמה עסקאות פרימיום, אני לא הבנתי איך זה קורה, אבל כל פעם הגיע עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, ככה שכבר בפחות מחודש הצלחנו ליצור הכנסות של מעל 60 אלף שקל, שזה משהו אדיר, כלומר זה משהו שהוא ברור שמעל הציפיות שלי, ובאמת עמית נותן פה את האקסטרה מייל, הוא התחייב למשהו אחד ונותן משהו שהוא הרבה מעבר, זה לפחות בצד האישי שלי, דוחף אותי בצורה פנומנלית, שבוע אחרי שבוע, יום אחרי יום, נותן לי משימות, וכמובן רואים את התוצאות ומאוד מאוד מהר. אז אם אתם מתלבטים, אני לא חושב שיש מה להתלבט פה. עמית באמת הוא סוג של אדם שמספק את מה שהוא מבטיח, ואני ממליץ עליו בחום.